If you wanna be my lover, you gotta get with my friends. Make it last forever. Friendship never ends. צחי! צחי! שמעת הפרדה, שמעת? הכי פנוי שיש. איזה הפלוצר הזה. פרופסור א' ב' אליעזר. איך זה שאת יודעת הכל? זה כתוב במזוודה שלו, צחי. נראה לכם שהוא באמת ישן? כן, אפשר לעלות עליו. תעזבו, יש לי משהו לספר לכם. מה, גם אתה הומו? ניסים גרם מבחמוס בקיסטן כדי לצרוב אותך? כן. אבל יתפסו את הקסטון הזה, נכון? הרי הם מחפשים את זה בכל מקום. ברחמוס בקיסטן, שזה אמור להיות בלתי אפשרי, ואם הוא מנסה להרוג אותך, אתה מאוד בסכנה. תודה, צחי. למה עצרנו? אני הולך לבדוק את זה. מה זה? אף אחד לא יודע. אני חושב שמשהו זז שם. Anybody out there? Is there anybody out there? נראה לי שמישהו עלה על הרכבת. Anybody out there? אהוד, מאמי. אהוד? מה יוצא, נשמה? משהו קטן. בוקר טוב, מלאך שלי. מה קרה פה? אתה התעלפת. מה היה הדבר הזה? זה הבעל הזה, תיקח, זה יהיה לך טוב. זה אקס הזה. מה זה בלבזור? בלבזור הוא אחד הסובלים של אוזבקיסטן. עכשיו, אני אלך, יש לי דיבור עם הנהג. לא רע, זה רק אקס הזה. אתה תרגיש יותר טוב. תאכל, אתה תרגיש בהיי.